קוראים לו עדיין לא עשינו לו שם, שבאמת עדיין לא עשינו לו שם. אוקיי, אז איתי יועד, ואני אריאל, ואיתי נמצאים עוד שני ילדים. למה רבצת לי? כן. היי, למה שמעתי את ויקי? אוקיי, אז איתי נמצאים עוד. ואני אלון, ויש כאן עוד מישהו שקוראים לו יובל. אנחנו עוזרים להם לראות דברים שהם לא רואים, נגיד כמו פחם, דיימון. הנה, בדיוק מי שדיבר עכשיו הוא אלון. ומי שמדבר עכשיו, אני אומר שתיתנו 100 מיליון אפילו, לא אכפת לי מה תיתנו, פשוט כמה לייקים. שיותר לייקים. פשוט תעשו לייקים, זה הכל. זה הפנייה שלנו לספקות. אבל נראה שנדבר ואם יש לכם- טוב, אני פשוט מצודן. אם יש לכם כמה מחשבים בבית, תעשו בכולם לייקים. אני שאלון, אי אפשר לעשות לכולם לייקים. אבל שני מחשבים. בוא נראה. לא יודע. אני לא יודע איפה אני מה לעשות, מה אני לא עוד. אתה יודע מה בא לי ג'ונגל? אוקיי. אני אעשה לך טיפי. וואי! או. הנה, תעשי בקרפטי. אני פה לידו. אני מכין לי אקס. גדלתי. לא. אני חושבת לקרפטי, אוקיי? קרפטי טייבל וזה. לילה. תקרא לזה קרב, אני מכין, ארי, תחפש הרי תקרא לזה קרב, זה. לא. מה, אתה כאילו מכין בית כזה? לא. יודי, עוד מעט לילה. כשאני משוקעת, אני מכין לנו זה. דברים מעבר. ארי, תכין בית כזה. קראתי לפיקס. טיפס. יש לך... כן. כך. קיבלת את היד? יש כאן המצאים מסוימים של תנור וקצת דברים מעבר. אני שואלת אותך על למה יכולת כפתור? אז תכין לפחות עט, תכין לפחות שער ואלה. אבל זה לא חול. שמה זה תלון. מצבתי אבן. ארי, תאכל. תמיד עם מקלות. אין לי אוכל, דיביל. לא, תמיד עם מקלות. אני מכין לנו דברים מאבן. תגיד רוח. נו יואל, תביא מקלות. אוקיי, אז אני צריך לחתוך קצת תומות והפרטים. רגע, חכו. רגע. צריך לחזור, אני צריך 34, אבל אני חושב לנו מספיק לפנינו. טוב, אז זה לא עוד הרבה. אני יודע עוד הרבה. מה? אכפתי? אני לא מכין בית, חבים. מה? יוני, חבים מה? אנחנו מאפים למד קרב. הנה אוכל. אכפתי? אבל אחרת תעשה בקצה קטנה בשביל כל הדברים. נתתי מהבבו. רגע, חכה. אני מכין לנו חרבות. נתתי אחרי חזיר, ולקח להוביל אותי, אבל לא רציתי, סתם לא רציתי. רציתי תחשור הייתי מהרד. אני חושבת את המערד בשביל. טוב. לא, אבל חכה רגע. בוא אליי, תעשה אותי. אתה יכול לעשות לי שאתה הולך אליו? אבל לב. ארי, אתה יכול לעשות לי... אני לא מצליח לחשוב את זה. אתה הולך. זה לא נותן לי את ארי, אתה האבן. יכול לעשות לי שאתה הולך אליו? זה לא נותן לי את האבן. ארי, אתה יכול לעשות לי שאתה הולך אליו? כשאתה מסתכל עליו, במחליט שלך? ארי, תסתכל, זה לא... לקח לי את האבן.
חכה רגע. חכה רגע. אני מביא לך חרב, עץ, זה וזה. אני לוקח את קרפטים. רגע, לא נתתי לך שוול. אם יהיה חצת. אני לא מקבל את זה. אני לא מקבל את זה. לא יודע למה. חכה רגע. מה רציתי להכין אף עם פרנס? אני אביא קרנס. יאללה. אבל רק שתדעו, אמרתי את זה בגלל שאני רואה בכיתה א', כי אני לא יודע אנגלית. ואנחנו יודעים שאנחנו בכיתה ג' ויש פה עוד ילד בכיתה ד'. בוא, אני אתן לך עוד 2 פיקנסים. לא עוד פיקנס אחד. רגע, קח, הבאתי לך עוד פיקנס. בוא תיקח את הפחם. אין לי פחם, אני לא יודע איפה אתה בכלל. לא הרבה. אני מדברת אותו. הנה אתה. הנה, קח עוד פיקנס. מה זה, איירון? מה אתה מסתכל? אני אקח את כל הפחם. אני לוקח פחם. עכשיו לפניו. יש לי פחם מפרש. יש 3, 4, 5, 6. איך רק לצאתך מחזור פחם יאללה בוא כבר. היי איירון. יאללה. אולי תשימי לפידים. אחת תשמע. אין לנו לפידים לפוק. אבל... אוקיי, יש שם עוד אחד. נראה לי יש שם עוד איירון. בינתיים הולך לחגור, אתה בינתיים זה נגד מפלצות או לא? לחגוג אתה הולך. אבל ציון קוראים לו. שמעתי זמי! יש שם את זמי! תסתכל גם אחריי. וואי, לא תעזור לי. אל תיגם חבר, אתה שומע דפוק אחד. וגם יש כאן מלא פחם לרדת. כמה לממש נשארו לך? כמה? ולמה אני באמת יכין לפידים? אני לא רואה. אני לא רואה כמה. התכוונתי עליו. אני לא רואה גם משהו פחם. גם אני לא רואה משהו. רגע, אני שומעת אותי. רגע, הבהירות שלי בכלל עד הסוף. לא עד הסוף, זה בסוף. עכשיו רואים הרבה יותר טוב. לא יודע, זה טוב. תוריד שנייה את הלפידים, בוא נראה אם אתה רואה באמת יותר טוב. אופס, יש לי איזה... לא, רוצה לראות. זה היה 64. שים את זה שנייה עד הסוף. הנה, זה היה 64. כן, זה עד הסוף. שים את זה על השנייה, על החכה. היא אמרה לי טקסטורה תשים אחרת. לי לבד. אבל אני יודעת מה עושים במצב כזה. ננסה לחצוב אותה. רק אתה תרביץ לי. אולי אני אתן לך מכה וזהו. מחפש טוב. אאוץ'! איירון! תחזור אותו, אז מה אתה עושה איתו? אני יודע מה עשו, אני יודע איך משחקים עליו. איך אתה מרגיש? בטעות, ניסיתי עכשיו איירון. סליחה. אין פה עוד איירון. יש עכשיו שחצבת. הוא לא חצב. הוא חצבת. אחד. לא. לא חתמתי. או שלא הגיע אליי. הגיע אליי. אוקיי, אבל אני יודעת שחצבת. יאללה, בוא נצא החוצה. סקלטון. אלון! עוד סקלטון, כמה סקלטונים. אני אבל. אני לא יוצא, אני כמעט בחוץ. אבל יש לזה... בוא נברוח. עושים מהר לפידים. לא, מה יש שם? ראיתי לפידים. מקום מיועד. מה ראיתי? לפידים? לא, אמרתי שמאל סקלטונים. מיועד.
לי? באמת? מה היה לך? אני... תיכנס שוב. איך ידעת? זה כתוב לי פה. כתוב לי פה. הנה, הצטרפת. עוד מעט אתה בכתוב. אוקיי, עוד שנייה אנחנו חוזרים אליכם. ארי, אתה חושב בשר העקוב. רגע, עכביש לך ליד! אני עברתי את כל היצירתי. ארי, תאכל את האוכל. היי. הפכתי אותנו ליצירתי. ארי, אבל תרביץ בשביל שלא נמות. ארי, אמרת שאתם לא גרועים במיינקראפט, אז... אני יודע מה, יש לנו 2 לבבות. כמה יש ליד? 1.5 לחם. אז תהרוג את הזומבי. בסדר. אולי נעבור לבוקר. רגע, יש לי רעיון. אני מעביר את עצמי ליצירתי. אנחנו חוזרים. אני מה? אני מחכה שיהיה בוקר. אכלתי את החמות להעביר את זה. אני לא מעביר, אני מחכה. זה לא עושה לי. מה? זה לא עושה לי, זה... בוא אתה לוחץ. מה אתה רוצה להעביר לחיים? כן. אני אעביר לך. ארי, בינתיים תעביר ליצירתי. לחיים. תחתרו גם. את החיים. אני 1.5. אני אוכל לראות את זה. אבל תשאר במקום. מה קורה גם בשר עקוב? שיעלה לו הלבבות. לא, צריך עוד קצת. הבוקר עלה. מאוד. הנה, הכוכבים מתחילים לרדת. אוקיי, חזרנו אליכם, באמת. אוקיי, אז אני משגר אותך. 1:30. למה? אני משגר אותך אליי. הנה, אתה רואה על מהבוקר. בוא נצא, סוף סוף. תעשה עכשיו ככה. חזיק, למה? תהרוג את החדיר. כתוב להשעות את ההקלטה, לא תאכל אריאל. אריאל יועד בן נעקב. יוני, אני חוזר אותך אליי. טוב, תיתן לי דחוף אוכל. אבל אין לי אוכל. עכשיו הוא אכל אותו. הנה אתה רואה? אינדרמן, בוא נברח. אל תסתכל על זה. היי, מצאתי לפני סוכר. נראה לי גם שמשתתפות. הייתי חזיר, אתה יכול להרוג לי? ארי, מלא חדרים! מלא חדרים, תסתכל ימינה. אני רואה. אנחנו... לפני סוכר זה חשוב. יועד, נתנו כאן 4. הם מולי, ברור. לא רואה. כן? אני רואה. אני אבל לפניך. היי, זה עומד בתוך המים. הנה, תביא לי יועד אוכל. סוף סוף יש בוקר. כל הסנאות החזירים המתוחמים האלה. כן. איזה מזל שמחלחתנו. היי, פרה! פרה! לא, זה לא פרה, זה סקלטון. מתתי. שילמתי אותך עליי. אוקיי, בוא נחמם את האוכל, זה בעצם ההצעה הכי טובה שלי, כדי שנוכל. בוא נחכה עכשיו. בינתיים תהרוג אותך גולי אריאל. לא, מחכים פה. אבי, תסתכל. מה זה? לא, זה פשוט מה כזה. קח אוכל. יש לי 3 דקות. שים בפרנס. אני יודעת, אבל בינתיים אני מעדיף את זה. וואי, יש לי עוד קצת. עוד פעם אנחנו עוד מעט חוזרים עליכם. עוד מעט אנחנו לא חוזרים על זה. כל אחד יודעים. הנה אתה. באת. יש לנו 5. יש לנו 5 כאלה. קראתי אותו. קח בשער. בובה! וואי, איך הוא עושה איתי. אבל שנחתנו לנו. נכון, חזיר, מאוד חזיר. זה אמרת לי את מה?
אני ראיתי אותך. לראות אותך ראיתי. ראיתי גם, לא, אני לא עיוור, אתה לא מבין. כן. יש לי פרקי סלון מבושלים. יובל, תודה, סליחה. בסוף התבעו אותי בתגובות, הם אמרו לי לעשות לנו משהו כזה, מה? מה זה אכפת? זה נופל. לא פרוץ. פרוץ. פרות? אז צריך להפוך את זה. לא, זה בורחת. וואי, שתיים. הנה. היי, כבשים, איזה כיף. נו, נראה לי שם 3 פרות. 2 כבשים ו... 4 פרות. לא. איזה כיף. מיני זומבי. לא. חשבתי. כן, גם לך. כן, גם. נו, תמותי כבר, יא מטומטמת. הלוואי זה 3. צריך 6. לא, יש 6. כן. הרי שם עוד כבשה. ראיתי. תהרוג אותם. לא תהיה. חביב. יש לנו כבר 3 בדיוק. אבל הרי לא תהיה. היה שם עוד אחד. עוד פרה. ארי, זה לא יודע ביחד. למה? הנה שמסתכל עליי, יש פה אחד ימין. אוי, יש כזה. אבל צריך יותר כבשות. יש! מערה! שוב פעם מערה. כמה מערות אתה מוצא היום? ונראה לי שתוכל להריין. למה? יש לך חיים מלאים. תוכל, יוני. סליחה, מלא. סליחה מאוד. כן. זה קשה, אבל לא בטוח. אני בטוח. אני רואה פה עוד חזירים, אתה בתוך המערה? תתחיל להכשיל. רגע, חכי, תתחיל להכשיר. או, אני מתחיל להכשיר. נו, אנחנו יודעים, אנחנו לא עיוורים. אל תעתיק אותי! בוא נראה לי, יש לי כבר 21 לא כמושל. כמו שראיתי שם חזיר תינוק. אין סיכוי לך. אבל זה לא יכול להיות תינוק, זה הפרח. אין דבר כזה חזיר תינוק, אלא אם כן אני לא מאהב אותה. יובל, אלוהים. סליחה, אני לא יודע מה נקרא. אם אתם רוצים אתם יכולים לצחוק עליו, זכותכם. גם על כולם. נו, כמה שאתם רוצים סתם. תעשו מה שבא לכם, בקיצור. לא אהבתם, תעשו בוט. אם אהבתם, תעשו לייק. אפילו אם לא אהבתם, תעשו לייק בכל מקרה. אבל כדאי שלייק. כדאי שלייק. ואם אתם לא נכנסים לתגובות שלנו, אם אתם לא נכנסים לערוץ שלנו, תעשו לייק. למה? תעשי לי טיפים. עשיתי. למה? הולך להיות פה דיימונד. לא בטוח. כן, בטוח. אם יש כמה יש דיימונד. כן, אבל לא כאן ולא... איפה אתה רואה ספיידר? אין כאן דיימון. אני לא רואה, אני לא כנראה איתך. לא, אני ראיתי לא. היי אותו. טיפר! מה אתה תתפוצץ? מה אתה תתפוצץ? סופר טוב, סופר טוב, סופר טוב. איפה אתה? סופר טוב. איפה אתה? אני לא לא, רואה. של אבא. הוא מאחוריך, אמן. הוא לא. זה יש הצ'יפים עליו. של אבא. מה? הנה אני, נעליך. שוב פעם. טוב, חמש. איך הם עושים? לא. פשוט תיכנס, זה לא כזה קשה. זה רק... אתם אומרים שזה מתחיל להכשיל, נכון? אני לא רואה שזה מתחיל להכשיל. הנה, הצטרפתי. הנה אתה. יאללה, בואו. איפה אתה רואה קריפר? תקוע לי פה. חם, אריאל. בוא, שמה. אני הולך לכיוון הנכון.
אחריי. אבל אתה לא זז פה. ככה זה נראה לי. אז הנה, עכשיו אתה זז. קריפר! פאק! אל תזוז, אני אעשה לך טיפים. אל תיגע לי בדברים! לא, לאן הוא העיף אותם? בוא ארי. ריבונו של... ארי בוא. חכה, ריבונו של קורא לי! היי, יש פה איירון דרך אגב. אוקיי. מה ידעתי שהם מרביצים לשליט הזה בגלל הרבה? לא. מסך. הנה הוא. מה עשית? יום אחד לא ראיתי לך. מה יובל? אנחנו חשבתי שהיא נכנסה. יופי. משהו פה. עוד מעט אנחנו חזרים. יש לנו מספיק בשביל פול שלם מהיובל. יש לנו 26, 27, 28. יש לי איזה זה. יש 29 עליה. אבל היה שם עוד משהו. למה אתה לא חושב מהר? זה כל מה שעשינו מרע. טוב. רוצה שתקנתי למשהו? אתה רואה עכשיו? עכשיו אתה רואה? אתה רואה? יופי. אבל היה שם עוד איירון. כן, אני ראיתי. איפה שעבר חבר? דוד, סליחה. לא שלא. אבל תחבור הרבה יותר מדרגות. אני חופר לנו מדרגות. למטה. וואו, אני כאן מחמם עוד אוכל. לא! אין מדד להראות לך אני יודעת לחשוב את זה. תרד לפה למטה. למה אתה מוריד? לא, ניסיתי לחפור פה משהו. חבניות כלום. רגע, חכה. הנה. אבל החוויות אחת כל דברים. אז רגע, אני חופר לנו שוב מדרגות למטה. פעם, אל תפריע לי. וואי, זה מניאק. אני שונא קצת, וואי. צופים בבית, נכון? יודה. לא להפריע בפעם המינון. צופים בבית, נכון זה מעצבן כל אחת הזה שמנסה כל הזמן? לראות מתת? לא. נכון כזה גם יכול לא ימות. לב אחד זה קצת. העיקר שאתה מצא את אחרי אותי. אבל יש לך... וגם חוזר. גם במדינה. איפה מה שמצאת? איירון. כמה אני מצאתי איפה היום. אבל ליד הלאבה שלו. עכשיו אתה. אבל אין לי כמעט... אז זוז. יש מלא חמסטון. זוז. הנה, השגתי את הלאבה. רגע, נעזוב. למה? הנה. יש לילה. אין לילה, בתוך מערה יובל. בגלל שאנחנו בתוך מערה. לא, במערה אין חושך. נתנו כאן מים איירון ולמה? אני חושב, אנחנו איירון, לא ודאי, מה אני פשוט לא יכול לבדוק. אם אני לא... אנחנו לא. איזה גובה? איפה הגובה? אנחנו בגובה?
תשמעו, נסתכל. אין סיפור, יש 74 בלוק. תעשו רגע, חכו שניות. אז אנחנו לא רגע, באים רגע. אנחנו 34. זה לא מספיק. נראה צודק. אז צפון מערב. יהודה, מצאנו מערה. מה? אני חושב שמצאנו את הלכת הוא לא פשוט אבל אותי. הנה אני רואה את חדור. לא, יש שם ירון קצת פיסה. בוא ניקח לפתיחה. 56. פחם? 56 נקודות. רגע, מתי הולכים לשחק כדורגל? עוד 4 דקות. עוד 3. אתה יודע. בגלל שאני יודע כמה זמן יש. אתה נקרא סרטון. כמה שלי סגור. כמה דקות. 26. כל כך הרבה. כן, אבל זה כל כך קצת בשביל למצוא כל כך הרבה איירון. 27. נמצא לך פיפי. יהודה. איפה האירון? הנה עוד איירון. כמה איירון יש לך? 2? 57. אז יש לנו 59 איירון בסך הכל. אנחנו צריכים עוד איירון אחד בשביל... יש לנו 60. אוי יופי, אנחנו גם נעשה משתנה. לא כולל חילון. קריון אחד שווה 24. 24 ועוד 24 שווה 38, 48. 24. יובל, שטוב. אם אתה עושה את זה לפעם אחת אתה לא משתתף בסרטון הבא בכל השאר סרטונים שלנו. כולל גם זה. גם בזכות גם להסתכל. אין להם כסף לעשות את זה שוב. ידע, אני שוב רוצה לחסות. אני שנייה יוצא. טוב, יהודה, בוא נעלה למעלה. אתה בינתיים תשאר פה ואני עכשיו עולה למעלה, אוקיי? לא. אוקיי, אני עולה למעלה, יהודה, אתה בינתיים זה. נו, חופש זה. בינתיים תחת הלפידים. זה לא רק לך עכשיו. תחפש את העוד. אתה יודע, אני עולה למעלה. בדקה שאני לא אפול ליד לבה. אני לא שם. אני יודעת מה יש הרבה מאוד חשובה על איך לגבור את זה. וזה באמת מצחיק. הנה. הנה, לילה עכשיו, כל יהודה. אני לא יכולה להכיר. אותי. בואו תעשיתם לי ציפיות, הוא עשה. יאללה, תעלה להם. סליחה יאללה. בוא נעלה למעלה. חכם באוטו. בוא יהודה. לא יכול. אתה יש לך אוכל? יש 2. אוקיי. בואי נתחיל לחבר לנו עוד 31. אוקיי. אבל יש גם מתחלים. אוקיי. אאוץ'! פאק! ריפר. כן.
התייצבתם? לא. עשיתי לך טיפים. תוציא את כל האדמה. יש לי מאחת אדמה. אדמה זה חשוב. אני שומעת את הילד של אבי. מה? של אבי. כן. למה באת את זה? היי, הנה קריטו. לא מה זה חד. לא יותר. מתי שקריטו הוא מתמקד, זה עומד? אפילו עומד אבל הוא לא מבין כלום. הוא רק מבין לך עוד אדמה על מה שהוא פוצץ. לא יודע איפה הוא מתפוצץ. מה? לא יודע איפה הוא מתפוצץ. עכשיו הוא נתן לך אדמה. הנה פה הוא נתן לי אדמה. אני בדרך נערה, לא בדרך. לא הולכות את זה פה בהתחלה. הנה הגעת לתחילת העולם. אתה הולך? שיפרו את האיירון. אני צריך עוד אחד. תביא את האיירון. לא, אנחנו צריכים עוד אחד. למה? כי יש לי נראה מתחמים יותר מהר. נכון, צודק. שמת איזה בכלל. חם, חם. רק בחם, אני אם תעשה פשוט 59... אני זורק את כל מה שאני לא... אז ראית צריך. בשביל לעשות חיטה וחיטה. אם פשוט תעשה 59 תנורים, אז... יהיה מה הפעם. אבל זה יבלבל לי מה לי כמה סטור. וכמה יש לך? מה לי כמה סטור. חבר'ה, שמעתי את כולם. אחרי קח את כל הדברים האלה. אני מביאת לך. מה? קח את כל הדברים שיש בתוך הבור. למה? לא צריך אותך. יש לנו לא מדי סביר. טוב, עדיף... תסתכל אחורה, תסתכל מה יש לנו. מה אני זרקתי אותם? אני לא צריך. אבל גם הם רעים. לא זרקתי רעים. אני יודע לקחת את הכל. איתה, למה לקחת את זה? כי עדיף יש לי רק שתי דברים. לא לקחתי שני דברים. לקחת. היה שתי רעים. ככה, נתתי לך ברכה. זה מספיק פחם. חם. נתתי לך גם ברכה. יש לי 8. אאוש. הרסת לי. משהו קובץ לי. כך. אבל אני גם צריך אוכל, אתה יודע. תכין אותנו כבר. אז בוא נחצוב כבל סטור. להרג בצד. לא, נפל. לא, אבל... בדיוק איפה שחזרתי היה... לפעמים זה חוצה הרבה בראתי. זה כבל. בדיוק. מה? לא, יש לי לפני, אבל אני קודם היה לפני. לא, תמיד היה. לא, בהתחלה היה לפני. אבל לא חזרתי שום דבר. אני עם הפיקקס הזה לא חצבתי פעם אחת. גם נכנסתי לה... חצי 3 ונדוד, אין לי לבד. אבל כבר חצבתי. חזקת עץ, עשית סבע. אבל חזרתי כבר. אני יודע, אבל אחרי שזה פשוט הלחצת לוקח טיפ. ואני אקח. יש לה דרך משלוח את הילד שלך. לא עובד לי, בלתי. אתה רוצה שתה היום.
זה בדלק מה שיש לו. איך חזיר? רגע, הוא היה בדיוק עלינו, בשביל להרוג אותו. אני שם קודץ. המעלים ולחמוץ. מה אני רציתי לחמם אותו? אוקיי, אז הוא חזר בעצם לא יודע מאיפה. בקיצור לא משנה, בואו נמשיך במה שעשינו. לא משנה, נגיד לך לדבר הזה. גם לא כדאי לשמוע חבילה. נכון? אני יודע. אני מכינה ממגדים, יודעים. צדק? ממש פתאום מאוד מלידה. כל גימל 2 בונים מלידה, נכון ידע? חוץ מהבנות. כן. פאק! איזה דיביל אני! בפעם קרובה? סרטן מופעל. יודה, סתכל מה הכנתי בטעות? הכנתי את זה בטעות במקום כובע. הכנתי מה זה מעצבן, זה קורה לך? ארי, תקשיב, זה לא אמרת, אנחנו לא פה. אני כבר יחידה. לא כמו שחשוב לסיים את הסרטון, עברו ממימן 2 דקות. אז מה? נעשה סרטון קצת יותר עדי. מה אתה יכול עכשיו שפורח? אני כבר אכלתי 3 היום. מה אתה מזלזל בי? כמה עירוני יש לך רגיל? אוקיי, אז תביא לי אותו. אני יכולה להכין לך מגפיים. יש לי בדיוק שלו. אני רק גם לא אשים לכם בית. לא לקח. אוקיי, אז אתה פשוט בלי מכנסיים, אני מכנסיים. למה? יכולתי לי. כולם. יש לו כובע. טוב, צריך עוד איירון. אני אשים לכם בבית. צריך עוד 4. יש עליי 5. 5? יש עליי 5. יופי, אז הנה אתה מוכן שלא תכין פיקט. שכחתי שחיברנו את זה. 7 יש לי. הולכים לי מעלה. מכנסיים. אני צריך להכין לנו מתחילים. לא, הוא כמו קרחה. אז שונה טקסטורה. למה? לא, תסתכל, זה מדהים. מדהים. נכון, מדהים כפי. בוא נשאר את זה. אני עושים את זה. אבל אני מעדיף רגיל, זה יותר יפה. וגם זה מאוד מפחד לנו. זה רגיל. זה זוז. מה קרה פה? פיקט. יש חריג עליך. כן. רוצה לי לקנות? אין, אבל יש לי 14 מקומות. אל תאכל. יש לי הרי לכמה דברים. הכנתי לעצמי את זה. הבאתי לך עודף. אוקיי. אני מכין גם לך אחרת. לא, יש לי חרב. איירון? כן. אוקיי. אז אני יכול איירון אחד. אני יכול איירון אחד בשבילך. בוא נחשב את הפלר נשים. למה אתה רוצה את זה? אנחנו לא עושים טובה. יאללה, בוא נמשיך. הם ממשיכים בהליכה. זה רצינת כזאת.
איזה מגניב זה היה? איזה מנהרה מצאתי? כן, עכשיו אנחנו מאוד חלקים. נכון, יהודה? איירון, איפה איירון? איך יהיה היום לפני הדמה? יש מוד כזה שאתה יכול לנסוע בגלל של איירון. יכול למצוא דיימונד ויש מאוד בכניסה כאלה למערה. שגם כן. אני גם למה? וגם יש כזה שרואי וישן. יש שם אחרים וגם רואי וישן יכול להיות אותו. הרוב כזה משנדה. לא, אני יורד בסוף מסביב. הם תוקעים לא. גם יש לך אוכל. כן. רגע, קח 5. קח. נתתי מערה. יופי. לא, קח. יש לי אוכל. אוקיי. תביא לי. 25, כמה אוכל יש לך? 10 בשר חזיר ענק, 9 בקר ענק, ו-11 בישן. מה? נערה גרועה. נערה גרועה. תביא. אני אכין לי בכמה... ראיתי זומבי אבל. לא בית, במערה כשאין גלד ובאנו. תביא סתם אל תדבר ככה. תגיד לי עכשיו למה אמרתי לך. איפה לי לדעת? אוקיי, יודע, אני כאילו עושה לך את זה. אני קרוב. היי, פרות, פרות, פרות! יואו. תשים. תסתכל, אני רואה את התחתית, אני רואה את האבא מתחת. תסתכל, ארי. וואי. תשים, מריאן. בדיוק פה יש תשים. יואו! זה מה שאנחנו צריכים לדעת. יש לנו יש מיטות. ופרות? פרות אחרי זה. בוא נכין לנו מיטות גדולה. יש לך? יש לי צמר מספיק. גריש! אני לא צריך להרוג אותנו. נו, איפה הצמר הזה לעזאזל? איפה הצמר הלבן לעזאזל? מה רבת? יש לי 4 חוטים. בוא ידע, עשה לה טיפי. ארי, תעשה לך חווה של פרות. לא, אבל צריך לישון. הנה, לישון אותך, אני נכנס למיטה. הלכת על המיטה. הצלחת? ידע, אני שולח לך משהו. יאללה, נתווכח, אני לא נערוך את ה... שלחת אליי? ארי, אבל הלכת בעברית לא סביר. כן. ארי, אבל תעשה לך מה כמה אתה רוצה? פרות. ארי, תעשה לך גם כמה פרות שיהיה להם חווה בבית. אנחנו לא עושים בית אבל. שתעשו בית. כתבתי לך מה כתוב פה? אתה מתוחם ואני לא. נשרפתי! אני אצא לך טיפי, טיפי, טיפי. לא! לא רציתי. זה הרע. לא הרגו אותך. יד זה הרע. נתתי נראה ענקית. למה לא עשית ידיים? זה היה עדיף במקום למות. אבל למדתי בדיוק, אולי בדיוק בדיוק. אז מה אמרת? יש לך... רגע, אני ממש פרות. אוי, זה סוכר, זה טוב. אתה יודע מה נקים? זה הצבע שחורית. אבל הם גרועים, הם מכוערים טילים. אולי תכין בית. עוד מעט, אנחנו לא נעשה. לא, בית מהאדמה. וזה רק הפרק הראשון. אתה קר, כבר 45 דקות. אז אני
מה, לשדר אותך אליי? לא, תעשה. טוב. נו, הוא הלך למערה מצאתי. ברק? תן לה להתפוצץ. הוא לא יהרוג אותנו, נכון? כי יש לך פול מהאיירון אולי? למה אתה משתמש בחרב בהבל? יש לנו כאן מהאיירון. יואו, איירון. למה? דביל. ברמאות צ'יטי. בסרטונים אסור לעשות צ'יט. נכון ידע? לא עושה. יאללה, אני אעשה לך טיפי. אאוץ'! טעות! הוא כמעט הרג אותי בגלל שאני כמה נפלתי. בוא ידע! אני עולה למעלה. תעביר אותי אליך. יאללה, בוא נלך לשם, יש לי סטארט תפקידים. היי, מיני זומבי! עוד לא. תמות, 2 מינים זומבי! 2 מינים זומבי! 2 מינים זומבי! 3! 4! תסתערו! הם מרגיעים אותי! הם מרגיעים אותי! תעשה לי טיפי. טעות. דודו! זה דודו זומבי. וואי, תפחיד אותי. הם היו איזה 4. אז אתה יודע מה הולך לקרות? כן. הם נשארו את אריאל רק להשתלב בבול. ספיידר? איפה אתה רואה ספאונר? בוא לספאונר. חפש. ראית גם זומבים? רגע, זוכר שפעם קודמת חפרת בדיוק ככה? בוא תעשה לי פעם טיפי. אחת. אני שם לו כדים. בוא נחפש ספאונר. אם רואים אבן מרוסקת שאנחנו לא שמנו, אז זה בעצם פעם. זה קרה לי, פשוט חפרתי את האבן מרוסקת הזאת וראיתי ספאונר. אתה יודע שלגיא יש אחים? האקים, מה זה האקים? כאילו אחים. גיא האקר? כיף לו. מה זה? האקר זה מישהו שנגיד לו ביצים לו ולא אף במקומות, כן. פשוט כיף לו, זה כיף כאילו. אני יודע, אבל אחרי זה מאוד... אבל תסתכלו, יהודה, תסתכל את הזפוח של... כן, בוא לי זומבי. תעשה לי טיפי. יוד, תדליק את הזפוח. וואי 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 וואי. אתה יודע מה מה זה? זה? שמה. רגע, סליחה. למה אתה חושב שאתה נתת לעצמי? טוב, כן. כאילו זה פחות מ-20 דקות עוד. נכון, כולה בית. עשו של... כמה זמן עבר? עבר 49 דקות. עשו של 100 שעות. יציקו, מה שעות זה יותר מיום? כן, מה שעות זה יותר משבוע? 100 שעות זה יותר מיום. 24 שעות זה יום אחד שנה. אבל זה ייקח לכם יותר זמן, כי אתם לא מתחילים את זה 24 שעות אתם זה לא היה מתחילים את זה נכון. ב-1 בלילה. כן, אם היינו מתחילים את זה ב-1 בלילה זה היה בדיוק שהיום נגמר. נעשות כל מהרעיון. מה? נראה בלי, נראה חלקה בואי בלי שבוע. רק אל תרביץ לי. תזהר. יש לי פחות אחד וחצי. בואי, שתתים לה. רק את זה יש לי מלא. לא, אנחנו רוצים מהמערה. אבל יש פה מלא איירון. אנחנו רוצים מהמערה. אנחנו לא צריכים איירון. למה? בשביל להחזיר זה. אמרת לי, אמרת לכם איירון. הוא אמר שיוצא. אמרתי לכם מאוד וגם איירון לא שווה שיש לך פה 2 דיימנד, 4 ובלק בספר אחד. זה לא שווה שיש לך איירון.
אל תשרוף לברעים. בלונים. אני לא מצליחה את 5. אנחנו במים. אנחנו במים. אין דמי, לא נהרוג אותו. עכשיו אנחנו מספיק חזקים. אמרתי אותו, לא קיבלתי. שלא תיבוז, יש לך סיפור מאחוריך. לא, אני רוצה שרד דרך הרוב וחצי. חבל שאין לי קשת. היי, סופר מזומבי. שקט. תשים טרפים. אז איפה הולך להתפוצץ כאדם גלעדו? שמתי. זומבי. לא יודעת, אני אתנסח את הצורה. פשוט לא יודע את זה. היי, אבל קרפר. לי קשת. היי, יש לך 4 חוטית, נכון? תביא לי, תביא לי. לא, אני מכין לי. נו, אבל צריך גם חכה. ככה זה ככה. לא, יש לי, לא, יש לי גם, יש לי 2, תביא לי 1. תביא לי 1. תביא לי 1. יאללה, תביא לי, אני אכין לי. תביא לי כן, לארגן נגים. יש לך את כל 1, 2, 3, 1, 2, 3. המקלות? יש לי מקלות! אני ארגן לשמוע. לא הכנתי מאוחר מדי. זה פור. זה פור כמו זה לא. זה ככה. פשוט היה חלב. יש לך כל הרגע חלק אחד. לא, זה לא. אבל תשמעות, אני אמור את האחת הזה. קח אותו. סליחה. לא נמצא. ביחד האופסקייט לא נמצא. חשבתי שראיתי כבר דברים, אבל כאילו ראיתי נטירה. ודיברתי מעניין אותם. במקומות כאלה יש הכי הרבה יש דברים. ביועד... להגיד. כן, אני חושב לראות אותך אליי. בטוח? אתה רואה לך מה שגרת? כן. בואו נמשיך ללכת אבל זה יהיה טוב, כבר היינו חייבים במחקר. בוא נעשה ליצאי, אנחנו מספיק חזקים, נכון? טוב, בוא נמחר. ישנים או מה? אבל אתה בורח. אני פה מאחוריך. איתה זוגית. תראה. למה? אני אסתדר אותך אליי. אבל אני... שעה. אני יכול שעה. למה? אנחנו חייבים לישון. בחזרה לך. לא חייבת להיפגע. אנחנו חברים. בטוח איך מעניין יותר. שלחתי לך יותר. קבל. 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 שלחתי לך משהו. יאללה, יא בלב. מה שלח? מה הוא שלח? כל זה. מה כל כך קצת מהרבה זה? אני אפשר להגיע ממש הרבה יותר גדול. אפשר יותר. שלחתי לך יותר גדול. קבל, בום. אריה עושה ככה ואי אפשר יותר. בדיוק כמוני. בוא תעשה 7. לא! למה אתה רוצה לי? אלון, למה לחצת פה? לא לחצתי שם. כן! אולי אתה מתחיל לפחד כדורגל כבר?
ארי, אתה צריך לשים רגע חכו על שנייה לעבור. הייתה לנו פשוט תקלה קטנה. טוב, יאללה. יאללה, בוא נמשיך. אני שולח לך מהר יותר. מה נעשה? למה? ארי, אני שלח לך יותר. יאללה, בוא נמשיך. יועד. שנייה, סליחה. מציק! ארי, תבואי. ייי. תיפול. למה? יועד, תבואי שנייה. תכתוב משהו לאריאל. בבקשה, יש לי משהו קטן. ארי, אל תסתכל, יש לי משהו ממש ארוך. כן, ממש ארוך. וואו, זה מה זה ארוך? לנו יש משהו יותר ארוך. נכון, לא. דוד. איזה בלוקים, בוא נראה נעשה. היי, ארי, תיקח את כל הפחם. מה אני אעשה? אני הולך להרביץ לך, סתם. אין לנו משהו הרבה יותר קצר, רוצים לראות? קבלו! זה יותר ארוך. לא, כן, תסתכלו, הרבה יותר קצר. בבקשה, רואים? בכלל זה לא קיבל עליכם, זה לא כתבתי כלום, קבלו. היי. זה כמה טעות לחצי מהאדמה. יום מה שאני מצליח לתפוס מעל התהום, מי שרוצה שאני אצליח לראות את היד. גם אני בריב. לא! לא. ניסיתי. אתה חושב שאתה יכול להביא לי תחתוב פיקקס? כמה אדמה. תביא לי פיקקס. לא, אריאל! אבל אפשרי לחכה! אני צריך לכתוב כמה. תביא, פיקקס מעט, זה לא אכפת לי, העיקר שזה יהיה פיקקס. למה אתה חוצב עם היד? אני אביא לך פיקקס. אבנים. אני צריך לחצוב. למה שאני אחשוב את זה? למה צריך לכתוב אבנים? בשביל לרדת למטה? למדת? לא. הנה אתה. הנה. שמה, אתה רואה את ה-XP? אני אזרוק אותו אחרי זה כבר, אבל לא הבא. בואו, דברים מי שלי בכלל. כן, אבל לא טוב. נכון. תביא כמה דברים ליועד. למה? לא צריך. לא, שיהיה לך מקום. נכון, יואב. וואי, איזה רגע אתה. אני מלא, אני שמן. זה באמת שמן. במים כבר. היי, טוב. אמרתי סתם. ארי, אתה שמן. באמיתי, אתה יודע מי שמן פה? אתה יודע מי שמן פה באמיתי? אבא של רון. ארי, תעצור את הסרטון, בוא נבדש. ארי, לסרטון. עוד שאנחנו חזרנו. ארי, אתה יותר אז משעה. גומרים, רגע, שתוק. אוקיי, אז עוד מעט גומרים את הסרטון שזה בעצם עכשיו. אוקיי, אז... ביי. בסרטון הבא אולי נחזור עם משהו יותר מרתק. טוב, ביי. ביי.